ילד קטן בגיל כזה, כל דבר שאומרים לו, אתה רוצה, לא רוצה, רוצה לאכול, לא רוצה, רוצה להישאר רעב, גם לא רוצה, רוצה להישאר, לא רוצה, תישאר ער, לא רוצה, בוא תשחק, בוא תלך, בוא תנקה, בוא תסדר את החדר, כל דבר לא רוצה. מה שתציעו לילדה ללבוש בבוקר, היא לא רוצה. תציעי לה נעליים אדומות, היא רוצה כחולות. תציעי לה שמלה, היא תרצה חצאית קצרה. כל מה שתגידו להם, הם יגידו לכם לא רוצה. האם הוא באמת לא רוצה? כאן בעצם האתגר הגדול שלנו כהורים. חוכמת החיים, להבין, זה לא שהוא לא רוצה, הוא פשוט לא יודע מה הוא רוצה. הוא פשוט רוצה להיות עצמאי, הוא רוצה לזעוק, אבא, אמא, אני רוצה להיות אדם. אני רוצה ללמוד בעצמי, אני רוצה להתנסות ולעשות את הדברים בעצמי. אל תכפו עליי, תנו לי לגדול. מה התפקיד שלנו כהורים? סבלנות. כולנו מבינים שכמו שילד קטן חייב את הניסיונות האלה. הוא חייב ללכת וליפול ולחטוף מכות, לצערנו הרב. הוא חייב להתנסות עם הכפית והוא יעיף את זה לתוך העין שלו והוא יעיף לאבא, לקרחת של אבא והוא ילכלך לך את כל הסלון. אבל את יודעת שבלי הניסיונות ובלי הכישלונות הוא לא ילמד. את באמת רוצה ילד בן 10 שעדיין מאכילים אותו בכפית? את באמת רוצה ילד בן 10 שאת צריכה לקחת אותו יד ביד לבית הספר כי הוא לא יכול ללכת לבד? הרי כולנו מבינים שאדם חייב איזושהי רמה מסוימת מינימלית של עצמאות. אנחנו לא יכולים לכפות את עצמנו ולנהל להם את החיים מתוך אהבה ודאגה ולכלוא אותם. אנחנו חייבים לתת להם להתנסות, ליפול, ללכלך, לשבור, להישבר, ורק דרך זה הם ילמדו. ולכן הורים עם תבונה, עם סבלנות, מבינים שלא צריך להיכנס ללחץ. זה לא שהילד צריך עכשיו כדורים ולא צריך פסיכיאטר, זה שהוא עקשן וזה שהוא רב וזה שהוא נודניק, זה חלק מההתפתחות שלו, זה דבר טבעי. זה דבר מאוד מאוד נורמלי, לא צריך להיבהל. גם אנחנו היינו כאלה. אז צריך פשוט סבלנות, וצריך ללמוד ככה ללכת בין הטיפים, להתנהל מצד אחד, כן להתערב לילד בחיים, שהרי אני לא יכול לתת לו עצמאות מוחלטת, הוא לא יודע לעשות את הדברים בעצמו לבד, אבל מצד שני לתת לו ברמה מסוימת של גמישות, לתת לו את העצמאות, לתת לו להתנסות, נכון, אז הוא ייפול כמה פעמים, רק אחרי שהוא ייפול, ילמד ללכת, נכון, אז הוא יעיף את היוגורט לתוך העין, והוא ישפוך את כל המרק, אבל רק ככה הוא ילמד. צריך למצוא את האיזון הזה, שבין כמה אנחנו מתערבים, כמה אנחנו בעצם עושים למענו, לבין מתן האפשרות, לתת לו את האפשרות לעשות בעצמו.